אורות גבוהים, ריקוד מעגל, שר אודי דודי. אנחנו מתחילים על קו המעגל, הריקוד יש שלושה חלקים, שני עקבים על קו המעגל. ימין, שמאל, אחת לאחור, אחת לפנים, ימין, ניטור, ניטור, תימנית בשמאל. אנחנו ממשיכים עם דרוך סקל לאט. דרוך סקל 3-4, סיום החלק אנחנו עושים משקל, משקל, משקל וסגור. למשקל בסוף אנחנו נוסיף מחיות, משקל, משקל, משקל וסגור. זה כל החלק הראשון, שוב, ימין, שמאל, אחת לאחור, אחת לפנים, דרוך, ניטור, ניטור, תימנית בשמאל, דרוך, סקל, 3-4, 1-2, עוד פעם, לאט, לאט, מהר, 2-3-4, דרוך, נטר, נטר, תימנית בשמאל, דרוך, סקל, 3-4, משקל, משקל, 1-2, סגור, יש לנו מעבר קטן, אנחנו עושים תימנית בימין ותימנית בשמאל, והגענו לחלק השני. פנים למרכז, שב, דרוך, סקל, שב, שמאל, סיכול, תימנית בשמאל, ואנחנו על קו המעגל עושים שתי שלשות, 1-2-3, 1-2-3. סיימנו עם פנים למרכז, אני ממשיך שב על שתי רגליים, שב, ימין, ימין, לאחור ולפנים, סיכול למרכז, משקל וסגור. הסגירה בסוף עם כתף ימין פנימה. שוב כל החלק הזה, שב ושמאל לדרוך סקל. שב, דרוך סקל תימנית בשמאל, 1-2-3, 1-2-3. פנים למרכז, לאחור ולפנים, סיכול, משקל וסגור. סיימתי כתף ימין למרכז, אני עושה כמעט אותו דבר. שב, דרוך סקל תימנית, שב, דרוך סקל צעדה תימנית. הפעם במקום שתי השלשות יש לי בלנס למרכז, אני עושה דרוך אחורה ו, ואני יוצא החוצה דרוך אחורה פנה. סיימתי עם כתף ימין החוצה. לסיום אני עושה בדיוק אותו דבר כמו שעשיתי על קו המעגל, שב ימין ימין לאחור ולפנים, סיכול פניתי למרכז, משקל וסגור. שוב פעם את הפזמון פעמיים ברצף, שב דרוך סקל תימנית על הקו, 1-2-3, 1-2-3, שב, ימין ימין לאחור ולפנים, סיכול, משקל וסגור, כתף ימין, שב, דרוך סקל תימנית, בלנס ופונים החוצה, שב, ימין ימין לאחור ולפנים, פונים למרכז עם סיכול, משקל וסגור, יש לי עוד מעבר קטן, אני עושה ימין נקודה בשמאל הצידה, שמאל נקודה בימין הצידה, והגעתי לחלק השלישי והאחרון, נכנסים פנימה, אותו דבר פנימה והחוצה, עם כתף ימין. עקב לאחור ועקב משקל, עקב לאחור, עקב משקל. סיימתי עם כתף ימין למרכז, שוב פעם, פנימה לאט, עקב אחורה, עקב משקל, ויוצאים בימין, עקב משקל. סיום הריקוד, כשכתף ימין שלי למרכז אני עושה דרוך, טוויסט ניטור, תימנית בשמאל. וזה בעצם סוף הריקוד, נעשה פעם אחת ברצף את החלק השלישי, נכנסים פנימה בימין, עקב אחורה, עקב משקל, עקב אחורה, עקב משקל, דרוך, טוויסט וצעדה תימנית בשמאל. כל הריקוד מתחיל מההתחלה, זה הריקוד, אחרי שביצענו אותו פעמיים, יש לנו פעם חוזרת את החלק השלישי עם העקבים למרכז, ואחרי שעשינו את כל הריקוד, סיום הריקוד הוא שני אלכסונים למרכז, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, והנפת ידיים. זה הריקוד, אורות גבוהים, שר אודי דודי. לימים קרים שלא תתאפס בלי שמחת חיים לקחת עוד מנה מזה כי אין לדעת מה יקרה לתפוס את הגל ולא להתנפץ לקחת בקלות את כל מה שיש להאיר את היום גם בלילה קר האושר חזר אורות גבוהים ברחובות שלנו ימים מאושרים באים עלינו באמונה שלמה לתת מכל הלב אורות גבוהים ברחובות שלנו ימים מאושרים באים עלינו באמונה שלמה לתת מכל הלב לאהבה לקחת מעיל
גם כשלא מעונה, כי לברכה הזו לא אין לה זמן. תשמור בצד לרגעים קשים, שלא תתפס עם כיסים ריקים. לחייך לסתם אדם ברחוב, תראה זה עושה לך הרבה יותר טוב. להתקדם לאט, לא להפסיק לצעוד, הוא לא ייתן לך למעוד. אורות גבוהים ברחובות שלנו, ימים מאושרים באים עלינו, באמונה שלמה לתת מכל הלב. אורות גבוהים ברחובות שלנו, ימים מאושרים באים עלינו, באמונה שלמה לתת מכל הלב.